ヨヘスケルの趣味は発明でみんなの暮らしを少しだけ楽にすること。よくしょ、うん、אין בכלל מקום לבדוק כסדה, אין. תעזור לי לקבור עם זה. 病気に倒れた友人のために考えたもの、それは仲間も巻き込んだ救出プランが始まる。ככה אנחנו לא מושכים תשומת לב. החלטתי לסיים את חיי. הדובק הזה לא מתכוון ללכת הביתה. אם אתם לא עוזרים לי, אני מסגיר את כולכם. 秘密の発明は思わぬ評判を呼んでしまい。תשושת נפש. ולא אכפת לי אם תלכים אחרי הגב שלי עוד אלף פעם. את רוצה לעזוב אותי? רק על עצמך אתה חושב. סימן מאלוהים. 自分らしく選べれば、それが私のハッピーエンド。ヨヘスケル夫婦の最後の選択とは。ハッピーエンドの選び方。אפשר בבקשה לדבר עם אלוהים? הוא בשירותים כרגע.